הרב הירשמן. כן. 18, תפילת 18, אתם מתפללים? איזה יהודי לא מתפלל 3-18 ביום? אמרתי לך כבר שבשבס, שהם מתפללים רק 7, יש בעיה עם המי או ברוכס. אמרתי לך כבר פעם, אתה זוכר? מי תיקן את 18? מי תיקן את זה? זה יגוד. עכשיו הולך את הגמור בדיוק להגיד מי תיקן את זה ומי סידר את זה. עוד רגע. בוא נראה, בוא נראה. בוא נראה. מה, מסכת מגילה? יוצאין המודבי. זה גם גימורה בברוכס, הוא כותב. אנחנו לומדים עכשיו מגיל. זה סן, שימן הפקולי. מה זה פקולי? אומר רשי, אומר רשי. יש אומרים שמסתכר בצמר גפן שנקרא פקולי. כך אומר רשי. היה מוכר צמר גפן. כן, כך אומר רשי. הפרנוס שלו הייתה צמר גפן. היה רבי צרוק נבחי, רבי חנון, היה כאלו. רבי חסנדלו. הוא היה פקולי. אז מותר לעבוד. מותר לעבוד? למה לא? אם אין אוכל, מותר לעבוד? ברור. איסדיר 18 ברוכס לפני רבן גמליאל על הסדר ביבנה. הוא סידר את ה-18 ברוכס שאנחנו מתפללים. אומר רבי יוחנן ואמר לו במסנית תתונה 110 זקנים ובוהם כמה נביאים תיקנו 18 ברוכס על הסדר. אז יש, אני זוכר את המדען שכנסת הגדול תיקנו. ככה אני זוכר, בראש שלי. זה מה שרבי יוחנן אמר. מי? הנה, רבי יוחנן בעצם אומר שזה 110 זקנים. זקנים ובהם כמה נביאים. אז יש מחלוקת. זה לא פשוט. לא פשוט. שער שכנסת הגדול. כן, הוא אומר שימן הפקולי. ובמסביל רבי יוחנן אומר. ומי חיבר את בין המלשינים? או שמואל הקוטן, זה כבר למדנו. שמואל הקוטן. שמואל הקוטן, תיקם למלשינים, זה כבר דיברנו בטיימס. או, אז רשי אומר על הסדר, למה עוד מעט הגמור תסביר למה הולך הסדר ככה. למה הולך זה קודם זה? מה פתאום? קודם כל מוגן אברום, חיי המייסים. מוקל הקודש, חוי נדוע, זרפואינו. מה, למה הולך לסעיד על כך? עכשיו הולך את הגמור להגיד,